לפנימיית בני הארזים בראשון לציון מגיעים ילדים במצוקה גדולה. רובם כבר היו מאושפזים בעבר בגלל הפרעות התנהגות קשות. בפנימייה מטפלים בהם בשיטת טיפול שעיקרה אחיזה ממושכת. תחקירנית חדשות 10 נכנסה לפנימייה עם מצלמה נסתרת. התוצאה, בכתבתן של יעל בן שלוש ופז שוורץ. נכנס לשם בן אדם, שרירי, לוקח אותי, מרים אותי כמו שאני, שם אותי בתוך המועדונית, סוגר את הדלת. 3 שבועות אני לא רואה את ההורים שלי, לא מדבר איתם בטלפון. חלונות אין, כאילו זהו, תסגור. מה מתרחש בין הקירות האלה? מעבר לחלונות המסוגרים של הפנימייה הפוסט-אשפוזית בני ארזים בראשון לציון. אף אחד מבחוץ לא יודע על הזוועות שקורות שם בפנים, ואני הרגשתי חסר אונים. בפעם הראשונה מוחדרת מצלמה נסתרת לתוך המוסד השנוי במחלוקת וחושפת תמונות קשות של השפלה ושיטות טיפול אלימות. כ100 ילדים לומדים במקום הזה מדי שנה. ילדים עם בעיות התנהגות קשות, אחרי שמוסדות הבריאות והחינוך הרימו ידיים, הפתרון היחיד של ההורים שנואשו מטיפול בהם הוא לממן את הטיפול באופן פרטי. מכניסה אותה ואת שומעת את השערים, איך שהם ננעלים. לא ידעתי לאיזה גיהנום היא נכנסת ולאיזה גיהנום אני נכנסת. החדרת הכוח והסמכות ההורית זה מה שעומד בבסיס השיטה שפיתחה מנהלת המוסד דוקטור שולמית בלנק. זו שיטה ייחודית שהובילה ללא מעט הצלחות בקרב הילדים במוסד. הורים רבים ממליצים עליה. אבל לצד ההצלחות הולכות ומתרבות בשנים האחרונות התלונות על שיטת הטיפול האגרסיבית. הולדינג, כך זה נקרא. זו שיטת הרגעה שמטרתה לתת לילד תחושה של ביטחון. המטפל אמור לחבק את הילד מאחור, להכיל את התפרצות הזעם שלו, כשכל הזמן הוא מעביר לילד מסרים חיוביים. לא יודע, יש לי הרגשה כזאת כאילו הם עוברים גם על החוק לפעמים. מה זו בחינה? מבחינת ההולדינג הזה, כאילו מותר להם לעשות אחיזה, אבל אסור להם לקפל את הידיים יותר מ90 מעלות, והם עושים את זה. מה איך שעושים? אני ראיתי את זה אתמול. אין יום שאין ילד כאילו שאוכל סיבוב. אם זה ילד קטן, אם זה ילד גדול. לא מבצעים הולדינג, זה ריסון. תגידי, אם בן אדם, זה ההפך מאלימות, זה מניעת אלימות. זה ילדים שאלימים ומרסנים אותם. אני רוצה שתביני. מרסנים אותם באלימות. לא מרסנים אותם, זאת לא אלימות. איך אפשר לרסן מבלי להחזיק ילד? מתן מזור בן ה-19 הגיע לבני ארזים לפני כ3 שנים, לאחר שסבל מתת משקל והובחן כאנורקטי. תהליך ההשפלה שלו החל כבר במפגש הראשון עם דוקטור בלנק. באחד הימים הראשונים שלי שם, דוקטור בלנק לקחה את החולצה שלי, הרימה מול כולם, ואמרה, תראו, זה ילד אנורקסי. ואיזה 20 ילדים מסתכלים עליי מסביב וצוחקים. יש פה מערכת עם גבולות מאוד ברורים, מטלות מאוד ברורות, שמותאמות לכל ילד, ונותנות לו אפשרות להצליח, נותנות לו חוויות של הצלחה, ומרימות את הדימוי העצמי שלו. לא משפילים אותך ומאיימים עליך. כל הזמן מוכים שם ילדים. אם מישהו לא מתנהג לפי איך שהם רוצים, כדי להשתלט עליו, הם כאילו מכים אותו ומכניסים אותו לחדר רגיעה. וזה כבר חדר הרגיעה שהילדים מכנים צינוק. חדר בגודל של 2 מטרים רבועים ללא חלונות או עברור, שהילדים נשלחים אליו כעונש. מה שלומך, דניס? הכל טוב? מה אני ממך? בסדר. אתה בטוח? כן, אפשר בשתי מילים, למה אתה פה?
סתם, כי ניסיתי לעשות בלגן. אבל זה סתם, זה היה בקטע של צחוק, הם לא מבינים צחוק. כמה פעמים אני אמרתי, תלמד, לעצור. אני יודע, לא שמתי גבול לזה. בסדר, אבל זה... זהו, אתה רגוע? אני אעשה את העונש שלי ואגמור את זה. לא. יש פה מקרים שניסו להתאבד כאן. כשמדריך וילד נכנסים למקום הזה וסוגרים את הדלת, את יכולה לשמוע צרחות שאת רק יכולה לדמיין מה קורה שם בפנים. כאילו, ואין מי שיראה ויגיד ויבוא ויגיד זה לא בסדר. במסמך רשמי שהגיע לחדשות 10, ניתן כי התקפי הזעם הקשים בבני ארזים אינם מטופלים באמצעות טיפול תרופתי. אבל זה מה שקלטה המצלמה הנסתרת שלנו. יש כמה סוגים של כדורים, בקינות, 2 מיליגרם, בפלול, 10 מיליגרם, כדור אחד. דוקטור בלנק, היא מציעה לכולם את כל הכדורים האלה. היא מציעה? היא מציעה גם להורים שלך שפתח כדורים? כן, והיא בכלל לא מכירה אותי, לא יודעת מי אני. אבל למה מה בסדר? עכשיו מציעה לי כדורים, היא רוצה לעשות אותי... פה הם מקבלים את הטיפול שהם צריכים לקבל. הוא מותאם לכל אחד אישית. אני רוצה להראות לך תמונות שאנחנו צילמנו פה, ותגידי לי מה את רואה כאן. החלטנו להראות לדוקטור בלנק את התמונות הקשות שצילמנו במצלמה הנסתרת. מתי צילמתם את זה? איך הוא מחזיק אותו? בשיא עדינות, בשיא עדינות. בשיא עדינות. היה לפני זה, אני מניח שזה היה קבוצה של... למה לא צילמתם מה שהיה קודם? שהוא השתולל וצרח והיכה. אבל בתיעוד שלנו הילד שבצילום לא היכה אף אחד, ולא היווה איום לא לעצמו ולא לסביבה. אם הוא לא היה מרוסן, הוא היה מכה את עצמו, דופק את הראש בקיר, ואולי מביא גם את הוריו לרצוח אותו, אני לא יודעת. זה חלק משיטת טיפול, זה חלק משיטת שיקום. נפסק התפרצויות הזעם, נפסק הצורך של הילדים האלה בתלוץ ובטיפול ובתיווך ובשמירה ובהשגחה כל הזמן. אני לא מכירה ילדים שהזקתי להם. לא מכירה ילדים. לא מכירה ילדים שהלכו ממני לאשפוז. שזה הקריטריון היחידי? לא, שזה קריטריון מאוד חשוב. אבל שהלכו לאשפוז כי הם היו לא בסדר. או שהתאבדו חס וחלילה. לא קרה דבר כזה. שאלנו אותה אם היא זוכרת את מתן. עדכנו אותה שאחרי שהשתחרר מהמוסד חזר לתת משקל והוצא מהבית על ידי רשויות הרווחה, ומגיל 16 הוא חי לבד. הרבה מהציורים שציירתי שם מעבירים את ההרגשות שהרגשתי. זה ציורים של חולי, של רצון למות. זה ילד שעשה לי ציור עם נחשים כאלה. עם חרדון. וכתב תודה רבה, שאת הצלתם את חיי. גם עם אחוזי הצלחה בשיטה של דוקטור בלנק גבוהים לטענתה, קשה להתעלם מהאלימות הקשה הנראית בצילומים, מטענות על התעללות נפשית שעוברים הילדים חסרי הישע, ומהסכנה שתמונה בהיעדר הפיקוח של מוסדות המדינה. אבל הפער בין מה שדרוש כדי לפתור את הבעיה לבין ההתעללות שאנשים עוברים שם הוא פער שלא יתואר. פשוט שוברים שם אנשים. 3 שנים אחרי שעזב את המוסד, מתן כבר לא שותק יותר. הסוד של הילדים של דוקטור בלנק יוצא סוף סוף לאור. תגובות של הדברים האלה, כפי שראינו, פנימיית בני ארזים אומרת שאיננה משתמשת בשיטת ההולדינג. אנו משתמשים, הם אומרים, בהתערבויות פיזיות כחלק ממערך של מענים למניעת סיכונים וטיפול, כאשר איש צוות מעריך כי הדבר נחוץ וימנע סיכון לילד וסביבתו. התערבות פיזית בפירוש אינה ענישה, וכמוה גם לא חדר רגיעה במרכז הטיפולי, שבו נעשה שימוש לעתים נדירות ובפיקוח מדריך. משרד הרווחה אומר שפנימיית בני ארזים היא בפיקוח ובתקצוב של אגף השיקום של משרד הרווחה. פנימיית בני ארזים לא קיבלה אישור להשתמש בשיטת ריסון או הולדינג, ומשרד הבריאות אומר שהפנימייה באחריות משרד הרווחה.